איך אפשר להתחתן עם מישהי שאתה לא מכיר? חשבת שזה מגיע לך? יש לך כבשים בחצר? ישבו עלייך 7. מה הדבר הכי נורא שעשית בשביל כסף? הוא השאיר מכתב. ככה, זהו? ככה, פשוט. מכנה, משהו, מה עושים? ככה? טרנטינו מגיע, איזה הפקה. טוב. הוליווד. מוכנים? נולדנו מוכנים, מה זה מוכנים? לא יודעת, אמרו לך למה באנו? אין מושג, אחותי אמרו לי לבוא בסדר. יואו, כמה מצלמות. לא הייתה. אז מה עושים? בוא נלך. לא, מה קורה? מה אתה עושה פה? וואלה, אין לי מושג. מה אנחנו עושים פה? מה זה פה? שבו, תכף תראו. מה, למה אנחנו פה? למה קראו לנו? מתחילים? מה המצב? אהלן, ברוכים הבאים. יאללה, ברוכים הבאים. היי, מה העניינים? מה שלומך? אין לי מושג. אתה יודע מה עושים פה? וואלה לא. טוב, בוא נשב. איזה השקעה, לכבוד שמילי? יפה. מה? יאללה, דורית, תרימי כרטיסייה ראשונה. טוב. מה הזיכרון הכי חזק שלך משמילה? קל. להביא לך כיסא? ענק. או, למי שלא מכיר או יודע, אני ושמילה יש לנו את אותו תאריך לידה. אז הזיכרון הכי טוב שלי משמילה, הכי חזק, זה הימי הולדת. כל שנה חגיגות ביחד, חיבוקים, נשיקות, אין על שלום. טוב, יש הרבה. העיקרי זה התצפיות שהיה עושה למשרד של לירון, שהדלת הייתה סגורה. זה היה מעורג אותו לדעת מה קורה שם. אמרתי, בוא, אפילו התאפרתי. כן. יאללה, דניאל, יש לך כרטיסיות, תרימי קלף ותקריא לנו את השאלה. מה הדבר שאתה הכי אוהב בשמילה? אז אני אוהבת בשמילה את האכפתיות, את האנושיות, את החיוביות, את הלב הענק שלו ואת האופטימיות שהוא נותן לכל אחד ואחד. תודה רבה. הענווה, החוכמה והניצוץ שיש לו בעיניים. אוקיי, הדבר שאני הכי אוהבת בשמילה זה את המוטיבציה שלו ואת הרצון שלו להצליח בהכל. חיוך והעיניים המהירות. שהוא אכפתי. שכולו לב. מה שאני הכי אוהב זה את האופי שלו, את החמימות שלו, את הלב שלו, את הטוב שיש בו. זה בן אדם שכולו לב, אהבה ודברים הכי טובים שיש. טוב לב, יש לו את הלב הכי רחב שיש. יפה. קדימה, יש? קדימה. טוב, יאללה, מה עכשיו? כרטיסייה, כן. מה אתה לוקח מהעבודה שלך עם שמילה? אני חושב 5 קילו מהטוסטים. בלי ספק. יפה. לפחות 5 קילו. וואלה, אני לוקח חבר. יפה מאוד. אני חושבת שקודם כל הוא דואג לכולם, הוא אחראי מאוד בעבודה, הוא מסור ובאמת נותן הכל מהנשמה. יפה. טוב, אז זו שאלה רצינית ואני אתן תשובה רצינית. אני חושבת ששמילה טוב מאוד בהרבה דברים שהוא עושה, אבל הדבר שהוא הכי טוב בו זה אנשים. ואת זה אני לוקחת איתי, הדאגה, האכפתיות, הרצון שכולם יהיו מרוצים, שיהיה טוב. שמילה אלוף. ממש. איש של אנשים. אין עליו. את ההשקעה, את האכפתיות שלו כלפי כולם. תודה רבה. את הרצון שלו, תמיד לעזור. מסירות, אחריות, אכפתיות ודאגה לאחר. תודה רבה. זה מה שאני לוקח, האוכל, בעיקר הטוסטים. מה עושים? מה לעשות? תכף מגיע רפי רשף לראיין אותך. יאללה, זה הוא. אז את לוקחת כרטיסייה מהכרטיסיות כאן, כן, תבחרי כרטיסייה. מה שיוצא אני מרוצה, יפה. ותקריא לנו. מה הדבר הכי מרגיז ששמילה עשה? יאללה, שמimko, אם את בשוונג, קחי עוד כרטיסייה. איפה שמילה נמצא כל יום בשעה 3? זה קל.
הוא בשירותים. כל יום. קדימה, מי עכשיו? אבן יאו אני, מספריים. יאללה, אבן יאו מספריים, צבו 2, 1, 2, 3, הופה. קדימה. אני אקריא לך שאלה ואתה תענה, יאללה, ניתן לך הנחה. כן, בזיז, מה הזיכרון הראשון שלך משמילה? וואו. הזיכרון הראשון, נסענו לספורטיאדה לפני 7 שנים. נסענו עם לירון דיין ברכב, אספנו את שמילה מברכיה. ופעם ראשונה שראינו אותו הוא יצא עם מוגיות של אמא, עם קפה, עד הסוף כוסות, כל כוס ליטר, בידיים מלאות, בחיוך. זה כל כך שמילה שהכרתי רק ביום הראשון, לא עושה רושם. עד היום אותו דבר. וואו. לא השתנה, מדהים. כשהייתי במחירות הוא צירף אותי לקבוצת כדורגל. הוא זוכר. יפה, כל אחד והזיכרון שלו. לא הייתי איתו ביחד, הוא בא אליי, חיבר אותי. נכון, יפה. עבודה מזמן. הזיכרון הראשון משמילה, שמילה בעצם הוא הבן אדם הראשון שפגשתי פה בקומה, ניסה לגייס אותי לקבוצת כדורגל של הבנק. מרכז השקעות 6 דקות, קחו שיחות. איך אפשר קמפיין פקדונות בלי הטוסטים המדהימים? התכנסו ועדת מומחים ונתנו 7 כוכבי משלן לטוס של שמילה. יפה. ביום הראשון שהגעתי לפה, כולם היו נראו מאוד מאוד רציניים, ואז אני שומע מהבמה מישהו שצועק לי, מליח, מה נשמע אח שלי? חשבתי שזה אחד החברים, בסוף ככה הכרתי את שמילה. יפה. שמילה מדליק את הרמקול, מדבר וצועק ושומעים אותו ממרכז המחירות. עושים שלו, בקמפיינים. יאללה, תרימי עוד אחד. יש לנו את זה? יש, תרימי עוד אחד. כמה טוסטים הכין שמילה במשך תקופתו כאחמ"ש? 1,000,000? אז אחרי ספירת קולות החיילים, 1,342,740. קרוב, יפה. 30 שנה, לך תספור. יאללה, אילן, תן לנו את זה. לקחת שאלה? כן. אוקיי. תאר במילה אחת את שמילה. אפשר 3? זה מצריך אישור מיוחד. בז'ה, מה את אומרת? מאשרת. אושר לך, סע, תביא אותו. בן אדם לפני הכל. שמילה הוא נשמה. הוא פשוט נשמה טובה. כישרון על. נדיב וזמין לכולם. לב גדול. מילים, לב ענק, כזה ענק. לב. הייתי אומרת שכולו לב. לב ענק. לב. אפשר בשתיים? אפשר להגיד לך לא. חבר אמת. קולני? פינוקים. ואיך אפשר בלי לסיום ככה איזה חיקוי קטן של שמילה תביא לנו להעלאת המצב רוח? שמילה, אני 3 ימים לא מצליח לעשות את ה-PCT, נו בוא תעזור לי שנייה. מה בעיה לעשות PCT? שנינו הפכים, אני דג ואת נחש, שנינו מתהפכים, כל הגוף שלי מותש, כמו אייל הגולן, על ההר כמו אברהם, בין טיפות הטל מחפש לי דרך, אפילו דודו נעצב כשאת טסה, והחלל שבי ריק כאילו נסה, אני נלחם בהריות, אני מופסה, ואין שום כוח שיוריד לי את המסה, רק תגידי וארוץ אל תוך הגוב, דבש והכברת אל העוקץ אל הטוב, כשאני מרגיש קרוב, את עושה מתוק כמו בוב שמר לי, בלילות קרים את חסרה, צובעת את השמש באדום, מצייר אותך מולי היום, שנינו זה עידן, הפרי שלנו עוד יניב, למענך אקטוף בסתיו, מהגפן באוויר, אפילו דודו נעץ
עצב כשאת טסה, והחלל שבי ריק כאילו נסה. אני נלחם באריות, אני מופסה, ואין שום כוח שיוריד לי את המסה. רק תגידי וערוץ אל תוך הגוב, פש והכברת אל העוקץ אל הטוב. כשאני מרגיש קרוב, את עושה מתוק כמו בוב שמרלי, בלילות קרים את חסרה, צובעת את השמש באדום, מצייר אותך מולי היום. את עושה מתוק כמו בוב שמרלי, בלילות קרים את חסרה, צובעת את השמש באדום, מצייר אותך מולי היום. ביקשתי מסמדר שיר שיביא אותך אליי, אל תדברי על אריק, אריק בסיני. איך את עושה מתוק כמו בוב שמרלי, בלילות קרים את חסרה. אל תלכי קרן שמש, לא נגמר לנו היום. למה את מסתתרת? עננים בכל מקום. אל תבכי כמו הגשם, לא חבל על הדמעות. יד חמה מבקשת לחבק אותך שעות. אשים שירים שאת אוהבת, אתן לך יום להירגע. אני נגנב כשאת צוחקת ככה אליי. תגידי מה את מבקשת, שלא יהיה לי שום תירוץ. כשאין מילים את מתרגשת ככה אליי. תחייכי, זה יפה לך, זה עושה. אבא ואתה בתפקיד. אתה בנאבא. אבא, אני אוהבת אותך. תתעלות! יופי לי את היום, אם פתאום את נרדמת, תחייכי גם בחלום. מטוסים בשמיים